איך אתם יודעים איזה ספק כוח אתם צריכים? ספק כוח לא מתאים יכול לגרום לתקלות קריטיות במחשב שלכם. אז הנה 4 כללי ברזל שאתם בוחרים את ספק הכוח שלכם. דבר ראשון, מותג. ודאו שספק הכוח שלכם מגיע מחברה מוכרת, כמו ג'יגאבייט, דיפפול, קורסר ואנסה. ספק מסוג ב' יכול להרוס לכם את המחשב, אז עדיף להביא משהו מוכר שיש עליו ביקורות. דבר שני, יש לוודא שספק הכוח מספק לכם מספיק כוח. תוכלו להגיד את זה 5 פעמים מהר. כשאתם בונים את המפרט שלכם, למעבד לוח וכרטיס מסך, יש מידע מציין כמה כוח אתם צורכים. חברו הכל ביחד, תדעו כמה כוח אתם צריכים. אם אתם מסתבכים, כנסו למחשבון ספק הכוח באתר שלנו ותקבלו את כל המידע שאתם צריכים. מומלץ תמיד לקחת לפחות 100 ואט יותר, בשביל טווח דרוץ בריא ושדרוגים בעתיד. מצד שני, אין צורך להגזים. אם אתם צריכים ספק של 500 ואט, אין שום סיבה לקחת ספק של 1000 ויותר. דבר שלישי, מדבקת ה-80+. כשהמדבקה הזו מופיעה על ספק הכוח, זה אומר שהוא יעיל לפחות ב-80%. חלק מהחשמל שמגיע מספק הכוח בדרך הופך לחום, וזה גורם להתחממות של המערכת ובזבוז של חשמל. ככל שהדירוג גבוה יותר, חוסכים יותר בחשמל, והמערכת נשארת קרה יותר. לכו על דירוג 80+ ברונז או גבוה יותר, מערכות מקצועיות יותר ילכו על 80+ גולד. דבר אחרון, מודולריות. ספקי כוח מודולריים הם ספקים שאפשר לנתק מהם את הכבלים. זה שימושי בשביל סידור כבלים יפה יותר, וקל יותר להרכיב מחשבים ככה. ספקי כוח לא מודולריים מגיעים עם כל הכבלים כבר מותקנים מראש, וזה יכול ליצור לפעמים בלגן בצד האחורי של המחשב. מעבר לזה, אין הרבה הבדל בין מודולרי ללא מודולרי, אז תבחרו מה שמתאים לתקציב שלכם. אם אתם עדיין רוצים ייעוץ, מוזמנים להתקשר אלינו או לבקר אותנו בחנות, ואנחנו כבר נתאים בשבילכם.